ויניסיוס עם המהירות והדריבל הנפלא שלו. ויניסיוס ג'וניור, איזה עונה אדירה של הברח. הוא הזה יהיה של ליברפול להוצאת חוץ. חל מצ'ה בנבדל ובנזימה מזהיר אותו, אומר לו תישאר מאחורה, מה אתה עושה? חלל מנדי, ויניסיוס. הגנה, גם הזה לגנוב כדורים, לייצר טעויות, ואבל פעם זה גם עובד. הוא עלי על הכתובת, ויניסיוס ובנזימה שם מתכננים משהו. אתם מוכרים את זה מה מסוץ נסות, מותח את האמצע. בוא נראה, ויניסיוס עכשיו, הוא ברחבה. הוא ינסה לעבור את טרנט. ויניסיוס שם. עין הכדור שלו. בנזמה. ויניסיוס. מול שני שחקנים, משאיר את זה יפה. אלה של לך, ועכשיו ויניסיוס. טרנט מאחוריו. ויניסיוס יכול ללכת עד הסוף. יהיה לו קשה. יהיה לו קשה מאוד. ויאז הוא המון לטרנט אלכסנדר עלו, גם כדי לאפשר לו להשחק ולהגח הרגע. כדור של ויניסיוס, אליסון יוצא וחוזר, אליסון עם הראש. ויניסיוס, עד עכשיו לא ראינו הרבה ממנו, כדור הזה, וואו! מתחילים אותו אחרות, ממשיכים אותו מנקודות אחרות, כמה דפוסים שונים לתאים. כן, אבל אז הדקה 90, אני לא יודע מי רוצה את זה. 94, כן. ויני. למה גם החדר באגף, ולברדה אמור לשלוח לו, אבל לא, הוא מעדיף את ויניסיוס. בצד הרחוק, ויניסיוס. הכדור אצל הברזילאי, בן זמה בא לעזור לו. בן זמה נראה לו בפנתה. בשני המקרים הוא חשב שיש לו יתרון במהירות, בשני המקרים לא היה לו. זה אומר שטרנט אלכסנדר ארנולד יכול... ויני. יוצא שם מריצה, פן אומר אל תעשה לי, ומקבל עכשיו זה מה? ויניסיוס ברחבה, ויניסיוס עובר, ויניסיוס שוער לתנועה שלו לזנק, וקורטואה באופן טבעי בתנועה לכיוון מרכז השער. בוא נראה מה ריאל עושה כאן, שאנחנו קרובים. כי זיגן אנדרסון מחוץ את צד שמאל, ומאפשר לסלאח לחוץ את האמצע. והנה עכשיו ויניסיוס עבר! וכשוויניסיוס הולך לדויד צימן, מנסה, אני חושב שהוא חיפש את בנזמה, אם זה היה נכנס, זה היה בטעות, אבל דבר שהוא מהותי, ליברפול, אז פעם ג'ורדן אנדרסון עוזר בצד הזה, גדולות במספר עם הסיפור הגדול במשחק, קרים את זה מה כמעט מעלה את ריאל. קאסמירו, לוחה, לפדה ולברדה, בנזמה ממתין שם באמצע, ויניסיוס בצד הרחוק לא מכוסה, הכדור הלך ויניסיוס, אחת ריאל מדריד! ויניסיוס לא מכוסה, וויניסיוס כובש, וריאל מדריד עולה ל-1-0 בגמר ליגת האלופות, ויניסיוס ג'וניור עם השער הראשון בגמר. במה שרשמית הוא הבעיטה הראשונה של ריאל. השער של הידי עבר, התפילה הייתה בטעות. בסופו של דבר השער הגיע, ועכשיו זהו ויניסיוס, מול קונאטה, עובר מימין, עובר משמאל, עדיין... אבל לעמוד מול השחקנים, מי לא יכול להעסיק אותו קצת? גם נמי קייטה וגם רוברטו פירמינו ייכנסו בטאגלן קדימה. וזהו ויניסיוס ג'וניור, מיד שלושה באים כדי לנסות ולהצר את צעדה, והכדור הזה לא מגיע. יחסית הרבה חילופים, וגם לא היו עצירות יותר מדי, אבל בינתיים זהו קרים יודעים לאן נוסעו. רוס, מודריץ', ויניסיוס, לא היה בנבדל! הימים את ריאל מדי פעמים אחרי שהיא מבקיעה שער ראשון, היא נראית הרבה יותר טוב, ומחפשת שער שני, היא לא תלך עכשיו אחורה, ממש ממש לא. ויניסיוס... ויניסיוס, במאבק מול טרנט אלכסנדר ארנולד, שומר על הכדור. ויניסיוס. קרים, חופשי, זה מה? קרים, טועה! אתה יודע, קרים את זה מה אתה אומר, הוא טעה עם העונה למסגרות. הבן אדם מעורב ב-41 שערים, שערים בבישול כדור. קונאטה עליו, קונאטה היום, זה התפקיד שלו בעיקר לעצור את ויניסיוס. לא לתת שאני מקבל את הכדור. ויניסיוס נכנס לרחבה, עובר את טרנט, עובר עוד אחד, עדיין ויניסיוס, משאיר לקרים. הכדור החופשי, לא לפניו. או שכן, או שכן. כן, זה מתבצע עכשיו. אין לרחבה בגלל. שוב, בואו נראה אם הייתה כאן הרס. אני עכשיו מצטרף להתקפה. אבל זהו ויניסיוס. כדור לבוא של ויניסיוס. שער אחד כבר יש לו היום, לברזילאי הצעיר.
ויניסיוס. האיש שכבש כאן את השער, עדיין ויניסיוס. עכשיו הזדמנות לרחוץ. אין הגנה. אין הגנה לליברפול. בנזמה ממתין שם. הוא מחיק את מה בוער לו? וקרים בנזמה, אתה יודע, בין ריאל תכניס את המשחק, להתגרות, לרקוד. נגידות בין ריאל מדריד לבין זכייה נוספת בליגת האלופות. הציאנת שלו על האגף הימני, וויניסיוס ג'וניור כובש את שערו הרביעי העונה. אם שכנראה, כנראה הם יפסידו את המשחק, אבל זה לא מונע מהם לאובן. וזוהי השריקה שמבשרת ריאל מדריד אלוף. סער לפני הפעם שנבחר שחקן המצטיין של ליגת האלופות, לא קרה ששוער יזכה בתואר. אין בכלל ספק מי השחקן המצטיין, למרות שויניסיוס כובש את זה.